סוג של סיפור תאומים קלאסי כזה. זה כיף לא נורמלי לעשות את הדברים ביחד, אחת עם השנייה. זה גם לדעת שיש מישהו כמוך, זה להרגיש שיש מישהו כמוך. זאת אומרת, זה הכל, זה הכל ביחד. יהיה בן אדם הכי קרוב אליי. ולא ספק. הכי קרוב אליי. אני טופז הדס, והמתנה שלי בחיים זו אחותי התאומה ספיר. הצילומים היום היו מאוד כיפים, אף פעם לא יצא לנו לעשות משהו כזה ביחד. יש לנו קטע כזה שלנו, שזה הטבעות שיש לנו, שיסמלו את הקטע. סבתא שלי היא המתנה הכי גדולה שלי. היא המתנה שהעולם מביא לי, בדיוק כשהייתי צריכה אותה, וזה לכל החיים. יש לי ארבעה נכדים, אני מאוד אוהבת אותם. מבר יש לי קשר מיוחד. ממש חברה שלי, אני מאוד אוהבת אותה. כשנכנסתי לרעיון עם כרמל בחודש רביעי-חמישי, התבשרתי שכמות מי השפיר שלי מתאימה ללידה. הרגשתי שזכיתי במתנה הכי גדולה בחיים שלי, זה משהו שלא היה אמור לקרות, וכנגד כל הסיכויים זה קרה. כרמל באמת נולדה בסופו של דבר בשבוע 37 אחרי רעיון מאוד קשה, והיא הדבר הכי יקר בעולם. אני שירלי, והמתנה שלי זה אבא שלי. אבא אחד יחיד ומיוחד. בן אדם בן 67 שנותן את כל כולו ומעניק לנכדים, כמו שלא ראיתי אף פעם סבא שעושה את מה שהוא עושה, ובכל רגע נתון הוא נמצא שם. אני סיוון, והמתנה שלי היא פיבי. היא הגיעה אליי אחרי תקופה ארוכה שלא היה לי כלב. אני מרגישה שיש לי את הקשר מאוד מיוחד. אני מרגישה שהיא מבינה אותי מאוד, והיא מביאה לי המון המון אושר. הפעם הראשונה שראיתי אותה היה בבסיס. נכנסתי למשרד והיא הגיעה לשם בדיוק חדשה. אמרתי לה, בואי, אני אקח אותך הביתה, עם אוטו פה, ושם זה התחיל. When Gaia told me that she contacted with Lalin and told them that I was her present, I was proud because I really love her and to hear that from her as well. It's pretty nice.